איזה מזל שלא עברתי ליום סיירות, שלא עברתי למטכ"ל. מזל אדיר. על מה אני מדבר? אסביר לכם. בספר שלי, הדרך לקרבי, אני לא רק מספר לכם על הגיבושים וימי סיירות ואיך להתקבל ושיטות אימון והמון המון טיפים. אני גם בא ומבקש מכם לחשוב. מה הכוונה לחשוב? הרבה מכם רוצים לעבור יום סיירות, רוצים להגיע לגיבוש. טבעי לגמרי. האם באמת חשבתם באמת לעומק מה אתם באמת רוצים? מה מתאים לכם? חבר טוב שלי, ירון, לפני הגיוס אמר לי, יובל, אני לא הולך לכיוון של הסיירות. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, לא מתאים לי לסחוב 50 קילו על הגב וללכת עשרות קילומטרים. חייכתי. עכשיו, הוא התגייס. לאן הוא התגייס? לשריון. היה מ"מ, היה מפקד פלוגה. אחרי שהשתחררתי והתחלתי עם הכנה לצה"ל, הבאת, הבאתי את החניכים שלו, את החניכים שלי אליו לביקור, שהוא מ"פ של טנקי מרכבה. אז חשבתי על עצמי, וואלה, אני הייתי לוחם ב-669, והנה הוא מוביל 11, 11 טנקים מרכבות, מטורף לגמרי. מי תרם יותר? מי בעל משמעות רבה יותר? אתם עדיין מתלבטים, אני אגיד לכם, חד וחלק שהוא. חד וחלק שהוא תרם יותר. אני רוצה להגיד לכם משהו אחר. אני מכיר מישהו באופן אישי שבחר מראש לא ללכת בכלל לסיירות ולא ליחידות מובחרות ולא לשום דבר ואפילו לא לגדודים איכותיים. הוא בחר בתפקיד הכי הכי פחות נחשב. אתם יודעים מי זה? אני כל יום מסתכל עליו במראה. כן, אני. רגע, על מה אני מדבר? בואו נסביר לכם. בואו נתייחס אל הבחירות שלכם כרגע והתוצאות כאל חלק מתהליך של החיים. מה אתם רוצים באמת למען עצמכם? תחשבו, אנחנו בכלל לא, לא אנחנו הרבה פעמים, אני כותב בספר את המשל על ה-היי הג'יפ hey, אני קורא לו, על העובדה שאנחנו כולנו רוצים את זה ואת זה, ואנחנו לא עוצרים שנייה לחשוב, רגע, מה הבחירות שלנו? תכף אני אחזור אליי. אני רוצה איתכם לחשוב, למה אתם באמת רוצים להגיע לעבור יום סיירות? חשבתם על זה? למה אתם רוצים להגיע לאיזושהי סיירת? תחשבו חבר'ה לעומק מה המניעים שלכם, זה נורא נורא חשוב. כי אם המניע שלכם לתרום, לשרת, להיות מפקדים, אתם בכלל לא צריכים ללכת לימי סיירות. תלכו במיון לפי המנעילה ותשובצו שריון, תותחנים, הנדסה, חי"ר, ותתרמו ותוכלו למצות את עצמכם ולקבל המון ערך. עכשיו, זה תזכרו, בכל מקרה זה בחירה קטנה, כי שלוש שנים וזה נגמר, פחות משלוש שנים. נכון, יש מילואים, אבל הבחירות שאחר כך יחכו לכם, הן הבחירות המשמעותיות, ושם אני מכניס את הסיפור האישי שלי. בואו נדרג את החינוך, איפה הוא מדורג? בין כל המקצועות. תיקחו את הכל, רפואה, משפטים, פסיכולוגיה, מנהל עסקים, הייטק. החינוך, לצערי, המון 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 למטה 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 הכי למטה עכשיו בואו ניקח את תחום החינוך מה בתחום החינוך נחשב לאיכותי לוואו המקצועות הריאליים המדעיים נכון מקצועות הומניים איפה החינוך הגופני נחשב עמוק עמוק למטה וזה מה שאני בחרתי לחיים שלי אוקיי ותאמינו לי שאני לא מתחרט אף יום אני קם כל יום וכיף וטוב לי עם מה שאני עושה. כן, אני מורה לחינוך גופני בהכשרה בתואר הראשון שלי, אוקיי? ותואר שני במנהל חינוך, מנהל בית ספר בהכשרה. זהו, זה מה שהלכתי. וטוב לי, אתם צריכים לחפש מה שטוב לכם, אוקיי? המקצועות היוקרתיים לחיים, אם זה מתאים לכם, זה מה שאתם רוצים, על הכיפאק, לכו על זה. אבל תבחנו טוב פנימה. כי אני... ניסיתי להתקבל למשפטים למזלי, לא קיבלו אותי, למזלי. אוי ואבוי, מה לי ולמשפטים? לא מתאים לי. לא מתאים לי. מתאים לי מאוד במה שבחרתי לעסוק בחיי. והסרטון הזה זה בכדי שאתם תבחנו, תשאלו את עצמכם את השאלות הנכונות. למה אתם רוצים להגיע לאן שאתם רוצים? מה בדיוק הסיבות? אגב, אם אתם לא עוברים יום שערות יכול להיות שאתם לא מתאימים. ואז אתם תגיעו למקומות שאתם כן מתאימים אליהם ושם תוכלו להגשים את עצמכם. אבל תזכרו את הדוגמה של ירון. יש כאלה שהם מספיק בוגרים ואמיצים בכדי לוותר על היוקרה הזאת למען משהו שהרבה יותר מתאים. אגב, הכלים שהוא קיבל בתור מ"פ בשריון הולכים איתו לכל החיים. הוא היום מנכ"ל מאוד מאוד רציני, רואה חשבון ומנהל מאות אנשים. הכלים האלה בין השאר הוא קיבל בזכות העובדה שהגיע לשריון, יצא לפיקוד והגיע לתפקיד גם מ"מ וגם מ"פ. בקיצור חבר'ה, תשאלו את השאלות הנכונות, ובכל מקרה, אם אתם לא עוברים, קחו את זה כאיזשהו סימן עידוד להתפתח וללכת למקומות שאתם מתאימים אליהם כנראה הרבה יותר, והם גם יכולים לתת לכם הרבה יותר. אז לפעמים אנחנו בהתחלה כואבים, מתוסכלים על הבאסה, לא עברתי יום סיירות, לא עברתי למטכ"ל, לא עברתי לשייטת, אני מבין אתכם. אבל תזכרו שהרבה פעמים הבחירות האלה הן לא באמת עמוקות. ואם אתם תלכו בגישה הנכונה, יכול להיות שאחר כך תודו על כך שלא עברתם יום סיירות או לא עברתם את הגיבוש, כי נפתחה בפניכם דרך חדשה. אבל זה בידיים שלכם. שיהיה לכם בהצלחה. מי שרוצה להזמין את הספר מוזמן פה בתיאור ומוזמנים לשתף. מי שעדיין לא עשה סאבסקרייק בערוץ מוזמן לעשות. ביי חבר'ה